שלום חברות וחברים. השבוע יהודי קרא לגברים יהודים בצרפת להוריד את הכיפה כדי להימנע מפגיעה. כולנו אמרנו לעצמנו מיד, מה פתאום? שאנחנו נצטרך להסתיר את מי שאנחנו ומה שאנחנו, כי יש כמה משוגעים שחושבים שמותר להם לפגוע בנו רק בגלל שאנחנו יהודיות ויהודים? בחיים לא. כן, גם אני וגם אנחנו שלא חובשות וחובשים כיפה. וזה לא סוד שאני באמת לא חובשת כיפה. אבל אני מאמינה בחופש דת. וכשמישהו מאיים על חופש הדת של מי שרוצים ללכת עם כיפה, אני אלחם עד הסוף כדי לשמור על זכותה או זכותו. בישראל חופש דת לעתים קרובות אומר שצריך להילחם על הזכות ללכת בלי כיפה, הזכות שלא לשמור על אחות דתיות. אבל ללכת עם כיפה ברחוב, מעבר לגאווה היהודית שלנו, זה הדבר הכי בסיסי. להיות יכולות ויכולים לחיות בחופשיות ובביטחון, ללכת בגב זקוף ולהיות מי שאנחנו. וזה נכון לגבי כל זהות שיש מי שדורש מאיתנו להחביא כי החברה לא מוכנה לקבל אותה. כמו שאני נזעקת להגן על הזכות של בני ובנות העם שלי, היהודי, ללכת בביטחון בגלוי ברחוב, ככה אני רוצה שכל אחד וכל אחת בכל מקום תוכל ללכת כמו שהיא בכל רחוב. האמת, אני גם ממש מתרגשת לראות את התמיכה האדירה ואת הסולידריות של כל הצרפתים הלא יהודיים שהודיעו שגם הם יחבשו כיפה לאות הזדהות. גם אני, אילו הייתי צרפתייה לא יהודיה, הייתי מיד חובשת כיפה. בדיוק כמו שאני צועדת במצעד הגאווה, למרות שאני סטרייטית. אילו הייתי צרפתייה לא יהודיה, אני מאמינה שהייתי נלחמת על הזכות של המיעוט היהודי להיות מישהו ולחיות בביטחון מלא ובשוויון. השאלה היא איך אנחנו מתנהגות ומתנהגים כאן למי ששונה מאיתנו. האם אנחנו נלחמות ונלחמים על הזכות שלהם לחיות כאן בביטחון מלא ובשוויון? גם נשיא צרפת פרנסואה הולנד יצא כמעט מיד בקריאת תמיכה חד משמעית ואמר שזה בלתי נסבל שיהודים יורידו את הכיפות. נכון, זה בלתי נסבל וזה לא יקרה. כי אנחנו לא ניתן וכי אנחנו לא לבד. הנה הוכחה איזה תמיכה עצומה יש לנו בעולם ושהעולם ממש לא נגדנו. בואו נזכור את היום הזה שבו צרפת התייצבה איתנו עם הכיפות שאנחנו ונדע לעבוד עם זה לטובת הביטחון שלנו. לא רק שם. אלא גם כאן, במדינת הלאום שלנו. שבת שלום.